דניאל, בן 33 מירושלים, שואל: אני עובד על המחשב כל היום, ויש לי בזמן האחרון כאבים מאוד חזקים במפרק כף היד. מה זה, ואיך מונים את זה? ובכן, דניאל, הכאבים שיש לך במפרק כף היד נובעים קרוב לוודאי מנזק מצטבר, מעומס מצטבר, שיש על כף היד. כפי שאתה מתאר, כתוצאה מעבודה ממושכת במחשב. התופעה הזאת זכתה ברפואה לכינוי RSI, או Repetitive Strain Injury. נזק או עומס מצטבר ונמשך וחוזר, והוא קורה לא רק בקלדנות, אלא הוא קורה גם במצבים אחרים. התופעה מוכרת עוד מהמאה ה-17, כן? אצל מוזיקאים, או בספורט. טניס אלבו וגולף אלבו או הפרעות בכתף בבייסבול, כלומר לא רק בקלדנות. עכשיו, למה זה קורה? זה קורה כי אנחנו, בני האדם, משקיעים בדברים הלא נכונים. אנחנו דואגים לקנות את המחשב עם הקונפיגורציה הכי עכשווית שיש, ויהיה לו מעבד כזה ומעיץ גרפי כזה, אבל מה עם הכיסא שעליו אנחנו יושבים? ומה עם השולחן? ומה עם התאורה? הדברים הללו לא רק מכתיבים וקובעים את האיכות וההנאה שלנו מהשיבוש במחשב, אלא הם גם קובעים את הבריאות שלנו. ולכן, הטיפול העיקרי במצבים כמו שמתוארים בשאלה, הוא לתקן את העומס שנוצר על אותו המפרק, או על הגידים, או על הרקמות, כתוצאה מארגונומיה לא נכונה, משימוש לא נכון, זוויות לא נכונות, מרחק לא נכון וכן הלאה. איך נאבחן שזה באמת הבעיה? אולי זה משהו אחר. בדיקה גופנית פשוטה על ידי רופא המשפחה, או אם מדובר ב... מחלות מפרקים וכאבי מפרקים על ידי ראומטולוג או על ידי אורתופד, תגלה לנו במה מדובר. היעדר של סימפטומים במקומות אחרים בגוף מעיד שהבעיה היא אכן בעיה נקודתית. רק במקרים בהם יש ספק, ניתן להיעזר בבדיקות עזר. בדיקות על העזר הללו הן משני סוגים. האחת זה הדמיה, צילום. אולטרסאונט, CT, MRI, תלוי במפרק, והדבר אחר, בדיקת... אמ-ג׳. בבדיקה הזאת אנחנו בודקים את המוליכות העצבית או את הלחץ על העצב, וכתוצאה מזה יכולים להגיד האם יש באמת נזק, האם יש לחץ, האם יש איזושהי בעיה. הטיפול עם ככה הוא כתלות בגורם, וכמו תמיד, עדיפה מניעה. תשקיעו גם בכיסא, גם בשולחן, לא רק במחשב. לפרטים נוספים ייכנסו לדף הפייסבוק שלנו, או לאתר goodies.com. TV